מתחילה את העבודה להיכנס פנימה, אוריאן פירו. פירו עדיין עם הכדור לא מאבד אותו. קלוב, חזירה לפלקון. יופי של כדור, יופי של פידי. זה בדיוק מה שהן צריכות לעשות, נכון? התקפה הייתה מצוינת, אבל בסופו של דבר הייתה שחקנית של סדה עבודה, אבל בסדר. בינתיים, בוא נראה, יספקו. הנה אביטל, עשה להיכנס לרחבה, כדור עדיין אצל אביטל, שתיים סוגות אותה, שבה רמה עם רגל שמאל. ומי במקום? דניאלי. חייבת פלקון, יותר את רולי לוי. אז הנה אביטל באגף ימין, כדור עדיין אצלה, בירו מתחילה לעשות התנועה, אביטל. עוברת לבד, אביטל. מקבל את הכדור בחזרה, אביטל בתוך הרחבה. איזה יופי של התקפה. פשוט התקפה גאונית של הפועל פתח תקווה. יש לה את בירו לידה. בירו מקבלת בחזרה. פרקה צריכה להיזהר עם הכרטיס הצהוב. פלקון. יופי של המסירה. לאביטל, אם הייתה מצליחה לעשות שאתה סיוב. יש עבירה, נכון? יש עבירה. נראה לי פלאביה רוצה לקחת את הבעיטה, אבל נראה לי גם פלקון עומדת שם. לחלוטין בינתיים את שיטים הניסיון שם, אבל אדרי הגיעה ראשונה לכדור הזה. שיטים בנבטה. שוב לנסות לצאת קדימה. רוב הכדורים הארוכים לעבר פלאביה. פלאביה הרי ידועה כאחת שבאמת מורידה עם הראש מצוין. שחקנית גם עם ראיית משחק מצוינת. והיא חייבת... עדיין מראה שמגיע לה, הנה, תסתכל, היא עומדת מול הלבן של בעיניים, מול פתח תקווה הגדולה. והנה, אנחנו רואים. רגע, מעליה בטבלה. לחץ על פורשה, בסופו של דבר מצליחה לקחת את הכדור. ממתקה לו ברקה. חוסר תקשורת. כן. שרבי. שהיו פעמים שראינו שעכשיו את הפועל פתח תקווה, ראינו את שרבי. מתקלוב, שתייצר גם אותו רוגע גם באמצע, ולא סתם את הכדורים. כן, כל כך איכותית. אפשר במקום פינג פונג, דיברנו על זה לפני השידור, פאדל. אנחנו בענייני הפאדל. שרבי, ביטל באגף ימין. כדור עדיין אצלה. בירו, מתחילה לעשות את התנועה. ביטל. עוברת לבד, אביטל, מקבל את הכדור בחזרה, אביטל בתוך הרחבה, עם הרוח המחת הקה. פשוט התקפה גאונית של הפועל פתח תקווה. אם אנחנו נראה את זה שוב, תראה את המהלך, ושים לב מי נתנה את הכדור. הם ייכנסו לתוך הרחבה, הנה עדן אביטל, האם היא טבעת מרחוק? עשתה לתת את היה לא מספיק טוב, סימה עוד שידימה וחיטמן. לנסות לצאת מהר קדימה עם ברקת. יותר שחקנות לידה, במיוחד בהתקפה, ולצד פתח תקווה סך הכל, הם עושות את זה נכון, רק עשת סיומת, איך אומרים, לשחרר כדור הרבה יותר מהר, ומן הסתם אני מצפה גם שרוני לוי, ואז תאוג לה ולשמור עליה, ובאמת להכניס אותה למשחק, כמה שאתה אומר. עדן אביטל מקבלת בחזרה. סליחה לא מספיק טועה כיוון של פלקון, בירו לא מצליחה להגיע, שידימה שם מול ביטון, אבל בסוף הכדור אצל שידימה. ניסה להכניס את הכדור פנימה וסיבוב שם. אבל חיטמן, חיטמן היא לא חלוצה שצריכה לקבל את הכדור הזה עם, עם הגב מול השחקניות. חיטמן צריכה להיות עם הפנים השם. סימאו. אגב, אני חייב לומר, שני השערים יכולים לדחות חזק עליהם. מצטיין המחזור, זה עניין של מה אתה אוהב יותר, את ההקשתות, את המהלך הקבוצתי. את המהלך, המהלך, אם כבר אנחנו מדברים, כן. המהלך היה חיטמן, חיטמן. הנה עבירה, לא שורק. הייתה פה עבירה. לוי, אני גם חושב שהייתה, אבל לוי יותר... פלקון, האם בהתקפה הזאת יצליחו? בירו, פליסיאנו כבר ברחבה, לוי מתקרבת, אביטל גם נמצאת במצב ביטה, אביטל מקבלת בועטת חלש מדי. אני גם חושב שהייתה, אבל לוי יותר... פלקון, האם בהתקפה הזאת יצליחו? בירו. פליסיאנו כבר ברחבה, לוי מתקרבת, אביטל גם נמצאת במצב ביטה, אביטל מקבלת בועטת חלש מדי. הייתה חלשה, אבל המחשבה הייתה טובה. היא עשתה את זה מהר, זה מה שאני אוהבת אצל עדן. יבא, מנסה לצאת שם קדימה, פורשה עם עבודה נהדרת. אביטל, כדור הולך אליה לאגף שמאל. אביטל עם הביטה!
פרמן עוצרת. בסדר, בסדר, אני, אתה יודע מה, אני פה לא יכולה לבוא גם בטענות. זה אפשר לעשות תל אביב. קודם הכדור החופשי הזה עם עדן אביטל. אביטל מרימה את הכדור לכיוון הרחבה. יש שוערת בשער, קיפרמן. ניצחון. טל, עוד פעם הלחץ הזה. אסה תל אביב מצליחה להשיג אביטל בחזרה. כן, אבל הרבה עיבודי כדור, הרבה עיבודי כדור, סוג של פינג פונג בין הקבוצות. הנה עוד מסירה שלא כתובת.